חבר וחברה, כתבה ריקי זקן. ביום אביבי זה קרה, פגשתי חברה והיא סיפרה שהיא אוהבת אותי. איזה כיף, וכך קרה, גילתה לי חברה שהיא אוהבת אותי. היא דגדגה לי את הבטן וקצת את הסנטר, יצאנו יחד לחצר. היא כתפה פרח, אמרה זהו פרח לחבר, והיא צחקה וחיכתה שגם אני אספר. ביום אביבי זה קרה, פגשתי חברה וסיפרתי לה אני בעצמי שאני אוהב אותה עד העננים. היא תמיד מחייכת כשאני אומר לה שאני אוהב אותה. אז אני אומר לה כל יום לפחות פעמיים שאני אוהב עד השמיים. רגע, מול הים, כתבה ריקי זקן. רגע אחד מול הים, רגע נהדר לשאול כל דבר, מדוע חם, מדוע קר, מדוע כן ומדוע אי אפשר, ולמה גלים יורדים ועולים כאשר הים שקט, גם הם שקטים. חלקם יושבים על שובר הגלים, כי גלים גבוהים מפחידים לפעמים. ובמים רדודים תמיד הדגים באים. גם דייג יושב לפעמים על שובר הגלים, ואף דג לא בא, ולדייג לא אכפת. הוא יכול לשבת שעות ולחכות. מה מוצא לו דייג על שובר הגלים? רגע אחד מול הים, להביט במעמקים ולשתוק כמו הדגים. כמו דג, כתבה ריקי זקן. יש לי בגד ים כחול מושלם, אקפוץ איתו לים, ובתוך המים אהיה אני כמו דג שוחה שתקן. בין אלמוגים צולל בין הגלים, אהיה כמו דג צבעוני וקטן בין דגים אחרים השותקים כל הזמן. אהיה כמו דג אצלול עמוק ואצל השמש, לספר לה ולצחוק שרק דגים יודעים לשתוק. הקולות
שבים. כתבה ריקי זקן. קבעתי עם הים פגישה, השמש בשמיים התרגשה. אמרתי לים, חכה לי היום, כי אני בא. העננים בשמיים ציירו לבבות של אהבה. כן, כולם חיכו לי, ידעו שאני בא. קבעתי עם הים היום פגישה. הגעתי בזמן, לבוש היטב עם חיוך ובגד ים. הגלים קראו במהר, מעיפים קצף לכל עבר. גלים לתוך פי מגיעים, גלים מלוכים, השמש מלאה חיוכים. והשמש צועקת, מגיע גל גדול, קפוץ בכל הגובה שאתה יכול. ואז התיישבתי לשחק עם החול, חפרתי, והחול שתק. חפרתי בשקט, והים אמר, הזמן הוא היום ולא מחר. שמחתי לשמוע שגם הים מאושר, ואני החופר לי בשקט בחול הקר, ואני מאושר. שיר לשמש, כתבה ריקי זקן. שלום לך, שמש מתוקה, צהובה ומסמיקה. תראו כמה יפה היום השמש, ואני שמח. שלום לך, שמש גדולה, רחבה ועגולה. תראו אותה, את השמש, תראו כמה היום היא עליזה. ואני שמח, שר שיר לשמש, ביום קיץ זורח. מבט לשמיים, כתבה ריקי זקן. אני עוצר להתבונן בשמיים, והזמן כמו נעצר, עכשיו הכל אפשר. בשמיים אין גבולות, רק ציפורים עפות עפות, חדות חידות. ואני מנסה לענות, לא בטוח אם הציפורים אותי שומעות. בשמיים הנפות כל היום שורות שורות, בלילה הציפורים נחות. אני עוצר להתבונן בשמיים, שם אפשר בלי מילים. רק עננים מתגלגלים, עננים בישונים, בשמיים נעים נעים. עננים חולפים ושוב באים, לא עוצרים, תודה אומרים. עננים מזכירים, עצרת להתבונן, כעת עליך להמשיך.
אוהבים להיות מחובקים. כתבה ריקי זקן. מה שאנחנו הכי אוהבים זה להיות מחובקים. גם בובות, גם דובונים, אוהבים להיות מחובקים. בצהריים ובין הארבעים, מתוך השינה, בכל עונה, בכל השנה. אוהבים להיות מחובקים בחוץ ובפנים. מה שאנחנו הכי אוהבים זה להיות מחובקים. גם בובות, גם דובונים, אוהבים להיות מחובקים.